שלי, האם חלפו הזיכרונות איתי, או שנשארו מעט. היי, תספרי לי איך את מרגישה, זה לא פשוט רק לשנות גישה. אני דומע ונזכר שהיינו שוב ביחד ולחבר עוד קרים תמיד עוטף אותי הבא שלבד יהיה לחתור יותר ממני. את חושבת שזה קל עם בלעדיי כמו נורמלי ובינינו כבר נשבר לי להקליט עוד שיר בדיי. אולי זה מה שיחזיר אותך אליי. ולפעמים זה היום צריך